דרך אגב, מי שכתב את ההמנון, הוא היה יהודי חרדי במקורו, מה? הוא למד גם קבלה, נכון? במקורו הוא היה יהודי שגדל בסביבה חרדית, אחר כך, עם כל המאורעות וכו' וכו', הוא יצא, אבל במקור הוא למד בסביבה חרדית, היהודי הזה. הוא למד גם קבלה, נכון? אז מה כתוב פה? כל עוד בלבב פנימה, נפש יהודי הומיה. שימו לב למה שכתוב פה. זאת אומרת, מה הדגש הוא על המילה פנימה כרגע? בכל אדם יש נפש יהודית נפלאה וטהורה. יש בכל אחד ואחת מאיתנו פוטנציאל עצום. אנחנו רק מכירים את הנפש שמגולה בחוץ. זה אנחנו מכירים, כי לא חונכנו אחרת. בבתי הספר שבהם ביקרנו, השונים והראשונים, אף אחד כנראה לא טרח לגלות לנו את כל מה שדיברתי עליו הערב הזה, ושיש בכל אחד ואחת מאיתנו גם חלק אלוקי, חלק אלוקי יש בכל איש ואישה, שהוא מסוגל להאמין ומסוגל לאהוב. אז על זה הוא מדבר פה. כל עוד בלבב פנימה, נפש יהודי הומיה. הנפש היהודית היא הומיה. היא לא נותנת מנוחה. היא לא נותנת מנוחה ליהודי. היהודי מחפש. היהודי לא שלם עם הדרך שלו, כל זמן שהוא לא מגיע לחיבור עם התרבות היהודית המקורית, הוא לא שלם, הוא מרגיש ריקנות. הוא עובד הלאה, מחפשים. כל מיני חיפושים שאנשים מחפשים בכל העולם כולו, יש כל מיני דתות וכל מיני כתות וכל מיני שיטות, יש. היום בעידן האינטרנט לוחצים רק על כפתור, תכף יש לך כל מה שאתה רוצה. ולפעתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. זאת אומרת, הנפש הזאת, הנפש היהודית הפנימית, היא רוצה להתקדם קדימה. מזרח בבזור הקדוש, מזרח זה מלשון זריחה. המושג מזרח, למה קוראים לזה מזרח? כי משם הזריחה. אבל אנחנו מדברים כאן על זריחה אנושית, ערכית. על זה מדברים כאן, על הזריחה פנימה של הנפש האלוקית. עין לציון צופיה. ציון זה ארץ ישראל. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. אז מה זה להיות עם חופשי בארצנו, רבותיי, לפי מה שהסברנו היום? להיות עם חופשי בארצנו, הפירוש הוא שאחרי 2000 שנות גלות, נמאס כבר מזה שהגויים עושים בנו מה שהם רוצים. ואנחנו רוצים שהיהודי יקבל את השליטה. וזה צריך לקרות קודם כל אצל כל אחד ואחת. נסיים כאן, שיהיה לכולם חג שמח.